טוב, היום אנחנו נעסוק מה האורך של החוטים? תסתכלו רגע, זה בשולחן ערוך, תסתכלו. נכון, זה לא ראינו עוד, זה סימן י' א' סעיף ד'. דיברנו בשבוע שעבר, דיברנו על החוטים, שהחוטים צריכים להיות חוטים נשמם, עשו לכם, דיברנו על חוטים שעבודת יד, עבודת מכונה, על ההבדל ביניהם. עכשיו תסתכלו רגע בסעיף ד', כתוב אורך החוטים, השמונה, אין פחות מדלת גודלים, ויש אומרים י"ב גודלים וכן נוהגים. ולמעלה אין להם שיעור. ואם עשה ירוך מדי, יכול לקצר. ואם זה שתעשה לא מן העשוי. אחד מן החוטים יהיה יותר ארוך כדי שיקרוך הגדיל. וזה מה שנקרא השמש, חוט שאיתו אנחנו כורכים. תסתכלו רגע בדף לפניכם. הגמרא אומרת, גמרא מסכת מנחות, מדברת על אורך החוטים, היא מדברת נוי תחלת, מה זה נוי תחלת? הגמרא קוראת לציצית תחלת, הנוי של התחלת זה שליש גדיל ושני שלישים ענף. זאת אומרת, הציצית עצמה צריכה להתחלק לשליש ושני שליש. הגמרא קוראת לחוטים, כפי שאצלנו, החוטים האלו, זה נקרא ענף, והקשרים, היא קוראת לזה גדיל. זאת אומרת שלכתחילה צריך לחלק את הציצית לשלושה חלקים, שליש גדיל ושני שלישים ענף. אומרת הגמרא, על המשנה הזאת, הגמרא אומרת כך, תנו רבנן, וכמה תהיה משולשת? בית הלל אומרים, ארבע. כלומר, צריך להיות ארבע אצבעות, בית הלל אומרים, גימל, וגימל שבית הלל אומרים, אחת מארבע בטפח של כל אדם. תסתכלו ברש"י, מסביר, זה האותיות הקטנות, זה רש"י. שלוש שבית הלל אומרים, שתהיה כל אצבע אחת מארבע בטפח של כל אדם, זאת אומרת שהאצבע זה רבע טפח, דהיינו מידת גודל ושיט בקטנה. זאת אומרת שבעצם לפי בית הלל, הציצית מספיק שתהיה מאוד מאוד קטנה. כן? מה זאת אומרת? ג' אצבעות, בית הלל שם אומרים ארבע אצבעות, בית הלל אומרים ג' אצבעות. כל הציצית, האורך של הציצית צריכה להיות בעצם לפי בית הלל ג' אצבעות. אז איך הגענו למצב של ציצית כזאת ארוכה? אומר הראש, פירוש ארבע חוטים יכניס בתוך שלוש אצבעות בטלית ומשולשת הציצית ארבע אצבעות. משמע שכל הציצית גדיל וענף אינו אלא ארבע אצבעות. כלומר, הוא מסביר שאת הציצית מכניסים פה לנקב, הנקב הזה שהוא, אנחנו עוד מעט נראה איפה עושים את הנקב, הנקב הזה הוא בתוך ג' אצבעות משפת הבגד, מכניסים את החוטים וכל החוטים, כמו שמסביר הראש, כל החוט אינו אלא ארבע אצבעות. ורש"י פירש משולשת, תלויה הענף לבד מן הגדיל, ארבע אצבעות. אז אבי הציצית שש אצבעות, למה? כי אנחנו אמרנו שהחוטים, מה שאנחנו קוראים לזה ענף, זה שני שלישים. אז אם רש"י מפרש שהחוטים עצמם הם ארבע אצבעות, בלי הקשרים, אז זאת אומרת שכל החוטים עצמם, כל הציצית עצמה היא שש אצבעות. זה גם כן לא ארוך, כי אמרנו שהרי זה מתחלק לשליש ושני שליש. ורבנו תם פירש, דמשולשת אגדיל קאי, מלשון המשלשל דפנות, שהוא לשון גידול ומחיבור, וכן מוכרח בספרי, דגדיל ארבע באינן. ואחי, זאת אומרת, הוא אומר, ארבע זה הגדיל, ככה מסביר רבנו תם, זה הקשרים, ארבע אצבעות, זאת אומרת, אם זה ארבע אצבעות, אז כמה צריך להיות החוטים? כמה? שמונה. אז סך הכל צריך להיות החוטים 12 אצבעות. זאת אומרת, תסתכלו איך הגענו. הגענו בהתחלה שהגמרא אומרת שהחלוקה של הציצית צריכה להיות שליש ושני שליש, נכון? זה נקרא גדיל וזה נקרא ענף. שליש ושני שליש. השאלה היא כמה האורך של כל אחד מהם.
אז ראינו פה זה שלכאורה בגמרא משמע שבית הלל אומרים שזה צריך להיות ג' אצבעות, והשאלה היא מה צריך להיות ג' אצבעות. אז רש"י פרש שזה צריך להיות כשהכל ביחד, זאת אומרת שזה צריך להיות ג' אצבעות, זאת אומרת שהכל ביחד, לפי רש"י זה החוטים ג' אצבעות, אז כל הציצית ביחד זה שש אצבעות. רבנו תם אומר לא, הגדיל הוא ארבע אצבעות, אז זאת אומרת שכל הענף הוא בסך הכל 12 אצבעות. אומר הראש ואחי נהגינן לעשות ציצית י"ב אצבעות, שליש גדיל ארבע אצבעות ושני שליש ענף 8 אצבעות. ככה נוהגים לעשות, בעצם מהגמרא שחילקה לנו בין שליש ושני שליש, בין גדיל לבין ענף, אז ואחר כך הגמרא אומרת שלפי בית הלל צריך לעשות ג' או לפי בית שמאי ארבע אצבעות. מפה אנחנו לומדים שסך הכל מגיע לפי רבנו תם הציצית ל-12 אצבעות. 12 אצבעות דרך אגב בסנטימטרים זה בערך 24 סנטימטר. זאת אומרת שלכתחילה חוטי הציצית צריכים להיות ארוכים מהקשר הראשון עד סוף החוטים, צריכים לכתחילה שהם צריכים להיות 12 אצבעות שזה בערך 24 סנטימטר. מי שעושה ציצית פחות מכך לכתחילה, מה שקורה בהמשך שהציציות מתחילות להיקרה, אבל לכתחילה צריך לעשות ציצית שתהיה 12 גודלים. אומר הרמב״ם, אורך החוטים השמונה אין פחות מארבע אצבעות, אם היו יותר על כן אפילו אמה הוא שניים קשרים, וכל האצבעות בגודל. אז לפי הרמב״ם כל הציצית עצמה צריכה להיות ארבע אצבעות, ארבע גודלים. שימו לב, ארבע גודלים, ציצית כזאת זה מספיק. אומר השולחן ערוך, תסתכלו בסעיף ד', אפשר להסתכל בשולחן ערוך עצמו, אז ראינו את זה כבר, נקרא את זה עוד פעם. אורך החוטים, השמונה, אין פחות מדלת גודלים, ויש אומרים י' ב' גודלים, וכן נוהגים. אז המחלוקת שהופיע בשולחן ערוך, זה מחלוקת בין הרמב״ם לבין הראש. דבר פה על מינימום. דבר פה על מינימום. כזה דילוג. מה? כזה דילוג אני אומר. נכון, כי השאלה היא איך אנחנו מסבירים, זה בדיוק המחלוקת שיש לנו פה בין רש"י לבין רבנו תם, והרמב״ם נוקט פה דווקא ארבע גודלים, ויש אומרים, זה דעת רבנו תם. איך הגיע שזה ארבע, זה רק ארבע? ונראה שהדעה הכי נקרא זה שש. גם מי שאומר ארבע זה עדיין כאילו ארבע, וזה מדבר על עדיין כאילו שש, לא? תסתכל, קודם כל הראש מתחיל להביא, מביא פירוש ראשון, הראש מביא פירוש ראשון, תסתכל, לפני שהוא מביא את פירוש רש"י אומר ככה, פירוש הארבע חוטים יכניס בתוך שלוש אצבעות בטלית ומשולשת הטלית ארבע אצבעות, משמע שכל הציצית גדיל וענף אינו אלא ארבע אצבעות. וזה בעצם הוא מסביר את הברייתא, וכמה תהיה משולשת, הכוונה היא פה שכל הציצית עצמה היא צריכה להיות ארבע אצבעות. בית שמאי אומרים ארבע אצבעות, השאלה היא על מה אנחנו מפרשים, מה זה ארבע אצבעות שבית שמאי אומרים, האם זה כל הציצית או שזה רק הענף או שזה רק הגדיל. הבנו? אז בואו נראה את המשנה ברורה. ביוטט, ארבע גודלים, ומידת הגודל בכל מקום הוא של אדם בינוני. אז לפי החזון איש, השיעור של גודל זה 2.4. וי"ב גודלים לפי החזון איש זה 28.8, כמעט 29 סנטימטר. ולפי רב חיים נאה, אז השיעור של גודל הוא 2 סנטימטר, ובסך הכל זה 24 סנטימטר. נמשיך הלאה. ומודדים אותו בפרק העליון במקום הרחב באמצעו. וכן נוהגים, כף. וכן פסק הלבוש. אם כן, לא יפה עושים המוכרים שמצמצמים מידת אורכם. וקרוב הדבר להיות ברכה לבטלה, כי אף דמין התורה די בכל שהוא, מדרבנן בעינן שיהיה י"ב גודלים אחר הקשירה, מלבד מה שמונח על קרן הבגד. כלומר, הוא אומר צריך לבית גודלים מהקצה. מה שנמצא על קרן הבגד, זה לא נחשב. מהקשירה הראשונה, בעצם עד סוף החוטים, צריך להיות בית גודלים. הלאה, נמשיך הלאה בשולחן ערוך. ולמעלה אין להם שיעור. זאת אומרת, הגודל, אם יש לך חוטים מאוד ארוכים,
אין בעיה. אחר כך הוא ממשיך ואומר, אחד מן החוטים יהיה ארוך כדי לקרוך בו אגדי. אומר, אומר המשנה ברורה, כ"ב. יהיה, ואם אחד אינו ארוך כל כך, לקרוך בו הכל, אין לך את ה, מה שנקרא את השמש, שאיתו אתה יכול לקרוך את הכל, יקרוך בו קצת קריחות מחוט אחד, וקצת קריחות מחוט שני. אין חייבים שהשמש הזה יהיה אותו חוט. כשמדברים פה על הגודל, אם אני מבין, כאילו אם איך שהרם מסביר, שזה פתוח, זאת אומרת שזה יותר ארוך. כי אם אומרים שהשמש יהיה ארוך, אז הייתי מבין שזה כאילו שזה לא אחרי שזה סגור. לא, אחרי שזה פתוח, ודאי. אז איך הוא מחשיב את הגודל? אתה צריך שסך הכל בסוף יהיה לך 12 גודלים. 12 גודלים. עכשיו, אם אתה תיקח, אם לא יהיה חוט אחד טיפה ארוך, ואתה תתחיל לקרוך איתו, מה שיקרה שכל החוטים יהיו 12 גודלים, והחוט הזה, כמה שאתה קורך איתו, הוא לא יהיה 12 גודלים, נכון? לכן הוא אומר, צריך שיהיה חוט אחד ארוך, שאיתו אתה קורך, והוא יישאר תמיד 12 גודלים. עכשיו, הוא אומר, פה משנה ברורה מחדש פה חידוש גדול, שאתה, אם אין לך חוט כזה ארוך, האם אתה חייב תמיד לקרוך את הציצית באותו חוט? אומר המשנה ברורה, אתה לא צריך תמיד, אתה יכול לקרוך חלק מהקריחות בחוט אחד וחלק בחוט אחר. כי בזמן התחלת היו עושים קצת קריחות מהתחלת וקצת מהלבן. וצריך לראות שהשתיירו בכל החוטים אורכם י"ב גודלים אחר הקריחה והקשירה. כן. בקיצור, אז זה עכשיו נראו את הביאור הלכה. הביאור הלכה אומר, הביאור הלכה, יש לנו שני ביאורי הלכה, הדיבור מתחיל, אין פחות. עיין בלבוש שכתב דמין התורה אין שיעור לאורך הציצית, רק שיהיה בו גדיל וענף. רק שחזר נתנו שיעור משום מינוי ציצית, למער בארבע ולמער בי"ב. וכן באר אלה רבה את דבריו, אין בכי אדם שמצדד לומר דה כל פנים כדי עניבה ומין התורה. וכן נוהגים, אין ישנה בורה שכתבנו בשם הפרים מגדים, מוכח מזה שהוא סובר דשיעור בית גודלין דעה זו הוא עיכובה. כי הוא אומר שאם אין י"ב גודלים זה קרוב הדבר לברכה לבטלה. וכן כתב בעדיה באות ה' באשת אברהם, וכן משהו לקמן בסימן י"ב סעיף א', וביאור הגאון בנט על מרדכי בהלכות ציצית והסתפק בזה. והכינו פשט שלח משמע גם כן להקל בזה, בדיעבד צריך עיון לדינה. האם מה קורה בדיעבד, אתה רואה אין לך חוטים מספיק ובסוף עשית ציצית, הציצית יותר קטנה, אין לך י"ב גודלים, אז החזון איש כותב במקום מסוים שבדיעבד זה לא מעכב. אז אם כך, זה אורך החוטים, ומה שאני מדגיש לומר, שהאורך של החוטים שאנחנו מדברים עליהם, זה אורך החוטים שלכתחילה. כלומר, לא אחרי שהם נקרעו. כי הרבה, אם אדם עשה חוטים ארוכים ואחר כך החוטים נקרעים, זה כבר לא בעיה. זה כבר, אנחנו נראה בהמשך, מתי הציצית נפסלת. מה האורך של החוט המינימלי שמתי שהחוט מגיע לאורך כזה, הציצית פסולה כבר. נמשיך הלאה. נעבור רגע לחוטים, לסעיף ת'. סעיף ת', כי לפני כן זה סעיפים שלא כל כך אפשר לקרוא אותם, תראו, למשל בסעיף ה' הוא כותב, אין עושים ציציות מהצמר נאחז בקוצים. אז אף אחד מאיתנו לא עושה בפועל היום ציציות מצמר. אלא קונים את החוטים האלה. ואחר כך הוא אומר, אם עשה מצמר גזול, בסדר, אז כמובן חלילה וחס לעשות ציצית מצמר גזול. וגם חוטים שאולים, השאלה אם זה נחשב כציצית שאולה או לא. סעיף ח' המשתחווה לבהמה וצמרה, נו, אז אדם, אני מקווה שאנחנו לא נתקלים במציאות כאלו, אבל סעיף ט' יעשה נקר. האמת היא שגם סעיף ט', זה לא כל כך מעשי היום, כי היום אנחנו קונים את הציציות כשהן מוכנות. קונים את הבגד, בגד הציצית שהוא מוכן. לפעמים יוצא מצב שמבקשים מאמא, אמא שיודעת לתפור, בואי תעשי לי מהחולצה הזאת או מהגופייה הזאת, גופייה ציצית, ואז צריך לדעת איפה לעשות את הנקב. אבל בפועל, ברוב המקרים קונים את הציציות מוכנות, ולכן הנקב נמצא במקומו. אבל רק נקרא את זה, תראו, אני אעשה נקב באורך הטלית לא למעלה מגימל אצבעות, דהיינו גודלים, מפני שאינו נקרא כנף. ולא למטה מכשיעור שיש מקטר לגודל עד הציפורן, משום שנאמר על הכנף. אם היה למטה מלא קשר גודל, היה תחת הכנף.
זאת אומרת שאת התקף הזה צריך לעשות אותו על הכנף. מה זה הכנף? אם אני עושה את זה יותר מדי בפנים, זה לא כנף. אם אני עושה את זה יותר מדי בחוץ, זה גם כן לא כנף. צריך לעשות את זה ג' אצבעות. עכשיו, הרבה פעמים, שימו לב, אנחנו עושים את התפירה הזאת סביב לנקב. למה עושים את התפירה סביב לנקב? כדי שהנקב לא ייקרה. הרבה פעמים יכול להיות מצב שהאדם, הציצית שלו נתפסה במשהו, והחיזוק הזה פה לא מספיק חזק, ואז הנקב נקרה. ואז שאלה, האם הוא יכול לתפור? האם הוא יכול לקחת את הציצית התופרת, לתפור את זה כדי להחזיר את הציצית למקומה? ההלכה אומרת שכל עוד שהציצית לא נתלשה לגמרי, אף על פי שהיא כבר הגיעה ממש ממש לקצה, כל עוד שזה לא נקרה לגמרי, אפשר להחזיר את זה ולתפור את זה כמו שזה. ברגע שזה נפל לגמרי, ואז אתה רוצה להחזיר את זה ואז לתפור, זה כבר תעשה ולא מן העשוי. זאת אומרת שאף על פי שלכתחילה צריך לעשות את הנקב ג' אצבעות, לא יותר ולא פחות, או בתוך ג' אצבעות, אם קרה מצב שהנקב נקרע והגיע ממש עד הקצה, זה עדיין הציצית הזאת עדיין הקשרה. כן. אז צריך שורת פעם את הציצית. מה? אם זה נקרע לגמרי, יצא לגמרי, אז אתה צריך לתפור ואז לקשור עוד פעם את הציצית הזאת. כן. הנה, תסתכלו, זה סעיף יוד. סעיף יוד אומר, אם היה רחוק מהכנף מלא קשר גודל ולתקו מחוטי הערב עד שלא נשאר בו כשיעור כשר, כיוון שהיה בו כשיעור בשעה שטיל בו ציצית. אומר הרמ"א, ונוהגים לעשות אימרה סביב הנקב, שלא ינתק שם, ויהיה פחות מכשיעור. וכן עושים אימרה בשפת הבגד, זאת אומרת, עושים את האימרה הזאת, את התפירה הזאת, כדי לחזק את שפת הבגד. כן. עכשיו איך עושים את הציצית? תסתכלו בסעיף י' ד' סעיף י' ד' הוא מדבר לנו על צורת עשיית הציצית והוא אומר ככה, ייקח ארבע חוטים מצד זה וארבע מצד זה ויקשור שני פעמים זה על גב זה ואחר כך יקרוך החוט הארוך סביב השבעה קצת קריחות וקושר שני פעמים זה על גב זה וחוזר וקורך וכן יעשה עד שישלים לחמש קשרים כפולים וארבע אווירים ביניהם מלאים קריחות. אין שיעור לקריחות, רק שיהיה כל הכרוך והקשרים רוחב ארבע גודלים וענף שמונה גודלים. ונוהגים לקרוך באוויר הראשון שבע קריחות ובשני תשע, ופה אומרים שיש פה טעות, צריך להגיד פה שמונה, ובשלישי 11 וברביעי 13 שכולם שעולים כולם 40 כמניין השם אחד שעולים 39 עם השם שהם 40 ונהגו לעשות בסוף כל חוט קשר כדי שיעמוד בשזירתו. אז זה המנהג של רוב עם ישראל לעשות 7, 8, 11 ו-13 ומה שחשוב בעצם זה המספר הקשרים, חמש קשרים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, וביניהם ארבע קריחות, זה מה שחשוב. אם אדם עשה את הציצית, פתאום מתחיל לספור את החוטים, את הקריחות, פתאום הוא רואה אחרי שהציצית מוכנה, אופ, פה יש לי רק שבע ואין לי פה שמונה, אין לי פה שמונה כמו שצריך, הרבה פעמים זה קורה, אז שאלה אם זה מעכב, זה בכלל לא מעכב. יוצא מצב אפילו שיכול להיות מצב שאחרי כביסה, מי שלא עשה את הציצית כמו שצריך, אחרי כביסה כל השזירה מתחילה להיפרד, אתה רואה ככה בלגן גדול בציצית שלך, תמיד אחרי כביסה חשוב לסדר את הציציות, פתאום אתה רואה בלגן גדול בציצית שלך, אתה ממהר עכשיו, אין לך עכשיו זמן להתחיל לסדר את זה, אין בעיה, תלך עם זה ככה, כל עוד שיש לזה שני קשירות בהתחלה וכמה קריחות, מדאורייתא זה כשר, וגם שמספר הקריחות משתנה זה קשר, ואפילו לכתחילה זה קשר. אלא יש פה מנהג לעשות מספר קריחות מסוים. דרך אגב, גם במספר הקריחות זה משתנה ממנהג למנהג. יש כאלה שנוגעים לעשות י' כ' ו' כ', וגם יש כאלה שאם התחלת עושים קצת קשירות אחרות, עושים תמיד שלוש לבן, שלוש תחלת, תלוי איזה מנהג של התחלת, ויש פה מנהגים שונים. הדבר הזה בכלל לא מעכב. מה זה מנהג הספרדים לעשות מין סיסון כזה על ה... כן, אני לא יודע. מה זה השתיים הראשונים צריך שיהיו? מה? מה? איזה שתיים צריכים להיות? לא, אתה עושה שתי קריחות, אתה עושה שתי קשרים, כן. ואז אתה מתחיל שבע קריחות. שתי קשרים, שמונה קריחות. אז
שתי קשרים? רק את שתי קריחות הראשונים, שתי הקשרים הראשונים והשבע קריחות ה... זה מה, זה מספיק. כן. כן. כן, אז זה מניין הקריחות, ככה עושים את הטלית, אבל כמו שאמרנו, לכתחילה, הרבה, מי שלא יודע להכין ציצית, מה שקורה, שבסוף, אם אתה לא עושה קריחות כמו שצריך, אז יוצא לך מצב שהציצית לא מחולקת שווה, ואז זה פחות יפה, זה לא מעכב. גם מה שאמרנו, 4 ו-8 זה לא מעכב, זה לכתחילה. הרבה פעמים יוצא לנו שיש לנו את הגדיל שהוא יוצא 4 וזה יוצא הרבה יותר מ-8, או זה יוצא קצת פחות מ-4. עוד פעם, כל הדברים האלה אינם מעכבים, לכתחילה כדאי ורצוי שהציצית תהיה שיהיה 4 ו-8. זאת אומרת, הקשרים 4 ביחד והחוטים יהיו 8, אבל זה לא מעכב בכלל. כן. עכשיו, עכשיו נראה מה, מתי ציצית, וזה נושא מאוד מאוד חשוב, מתי ציצית נפסלת. כן, מתי הציצית נפסלת. אז פה דיברנו על אורך החוטים הלכתחילה. ועכשיו נראה שזה מאוד מאוד חשוב השיעור עכשיו, ואתם תראו שיש בזה דיונים שלמים, מתי הציצית נפסלת, מה קורה במקרה שחוטי הציצית נפסקו. מתי צריך להוריד את הציצית, מתי אפשר ללכת עם הציצית. אתם תראו שזה קשור ממש ממש בהבנת גמרא שונה בין שיטות שונות. יש לנו שיטת הראש ושיטת רבנו תם, ו... זה מאוד חשוב לנו לדעת, כי לפעמים יש לנו מציאות כזאת שאדם חייב להוריד את הציצית אפילו באמצע הרחוב, והשאלה היא האם באמת הציצית נפסלת או לא. אז תראו, הגמרא מסכת מנחות אומרת ככה: התכלת אינה מעכבת את הלבן, והלבן אינו מעכב את התכלת. הכוונה היא פה שגם אם אין התכלת אז זה לא מעכב. אומרת הגמרא, למה מתניתין דלא כרבי? דתניא, כתוב בברייתא, וראיתם אותו מלמד שמעכבים זה את זה, דברי רבי. חכמים אומרים, אין מעכבים. אמר רבא, לא נצטרכה אלא לגרדומין. זה לא לכתחילה, אלא לגרדומין. גרדומין, הכוונה היא פה שזה נחתך. דאי איגרדרם חלת וקאי לבן, ואי אידגרם לבן וקאי תכלת, לית לנבא. דאמרי בני רבי חייא, גרדומי תכלת כשרים. וכמה שיעור גרדומים, אמר בר עמדורי, אמר שמואל, כדי לעונבם. מה זאת אומרת? באופן פשוט, נסביר מה שרבא אומר. רבא אומר, תראו, יש לנו פה 8 חוטים. לכתחילה, חלק מהחוטים האלה צריכים להיות לבן, וחלק צריכים להיות תכלת. אז לכאורה יש לנו משנה שאומרת, התכלת אינו מעכב את הלבן, והלבן אינו מעכב את התכלת. מסביר רבא, לא נצטרכה אלא לגרדומים. כלומר, כל הברייתא הזאת צריך אותה לא לכתחילה איך לעשות ציצית, אלא אם החוטים נחתכו. דאי איגרום חלת וקאי לבן, כלומר, על התכלת נחתך ונשאר הלבן כמו שהוא, או הפוך, שהלבן נחתך והתכלת נשאר כמו שהוא, אז לית לנבא. דעלמה, דאמרי בני רב חייא, גרדומי תכלת כשרים. וכמה שיעור גרדומים כדי לעונבם. איך מסביר הראש? תסתכלו. ואם נפצקו כל חוטיה ונשתייר בהם כדי עניבה, כשר. כלומר, היינו דאמרי בני רב חייא, גרדומי תכלת כשרים, והוא שיש בהם כדי לעונבם. זאת אומרת, כל החוטים נחתכו. נשאר לך, הציצית כולה נשארה חוטים קצרים מאוד. מה זה קצרים מאוד? כדי לעונבם. כל החוטים כדי לעונבם אומרים 4 סנטימטר. יש שאלה האם זה לענוב את החוט עצמו או לענוב את כולם ביחד, לא משנה. נשאר לי חוטית קצרה, היו 12 גודלים, נשאר חוטית, חוט מאוד מאוד קצר. אומר הראש, אם נפסקו כל חוטיה ונשתייר בהם כדי עניבה כשר, וזה מה שבני רבי חייא אמרי, מהגמרא ראיתם, גרדומי תכלת כשרים, והם מתכוונים לכל החוטים, והוא שיש בהם כדי לעונבם, ואפילו נפסקו כולם מכשירי בני רבי חייא, נשתייר בהם כדי עניבה. דגרדומי תכלת כאמרי,
היינו גרדומי כל חוטים שבציצית. כי לכל החוט, כי לכל הציצית קוראים תחלת. הלאה. ואם לא נשאר כדי עניבה אפילו בחוט אחד שנפסק כולו, פסול. והיינו דמר רב הברעדה, אם נפסק חוט מעיקרו, פסולה. זה מה שמשפיע בסוף הגמרא. הלכך, כיוון שכל אחד כפול שתיים, אם נפסקו שני ראשים, פסול. שמה נפסק חוט אחד, אבל אם לא נפסק אלא ראש אחד, כשר. ואחד נפסק למעלה מהגדיל במקום חיבורו לכנף, אף על פי שכל שני ראשי החוטים קיימים, אבל כאילו לתנו לגמרי, שהרי אינם נאחזים בתלית כלל. אומר הראש ככה, אם נחתך פה בחיבור הזה חוט, זה פסול. אפילו חוט אחד. נחתך פה חוט. עכשיו, אם יש לי חוטים, מתוך השמונה חוטים האלו, חוט אחד נפסק, הציצית כשרה. למה? כי החלק השני של החוט הזה נמצא. אז זה לא נקרא שנפסק החוט מעיקרו. ואם נפסקו שני חוטים, שני חוטים נפסקו, אז מה הדין? מה ספק? יכול להיות שזה אותו חוט. אם זה אותו חוט, אז מה? זה נקרא שהחוט נפסק מעיקרו. בעצם אין לי, החוט הזה בעצם כבר לא קיים, נכון? אין לי את החוט הזה, כי גם החצי שלו פה וגם החצי שלו פה נחתכו. לכן, במקרה שנחתכו שני חוטים, הטלית, הציצית הזאת פסולה לפי דעת הראש. זה מה שכתוב, אמר רב הברעדה, אמר רב הברעדה, אם נפסק החוט מעיקרו פסולה. מה קורה במקרה שאני בזמן שעשיתי את הציצית, תמיד הקפדתי שהארבע האלה יהיו פה, והארבע האלה יהיו פה, אז לפי זה, אם נפסק לי חוט אחד, ודאי שקשר. ואם נפסקו לי שני חוטים באותו צד, ואם נפסקו לי שלוש חוטים, גם כשר, וארבע חוטים, גם כשר. למה? כי אין מצב שהחוט נפסק מעיקרו, תמיד יש את הגיבוי בצד השני. ולכן רצוי לעשות את החוטים, את הציצית בצורה כזאת, שתמיד הארבע האלה יישארו ארבע, והארבע האלה יישארו ארבע. איך עושים את זה? בזמן שעושים את הציצית, תיקחו את הארבע האלו, תקשרו אותם ככה, ואז ותמיד תעשו את, את הארבע האלו, תמיד יישארו לכם ככה, תמיד החלוקה, הקשרים יהיו ארבע וארבע, אז תמיד אתם יודעים שהארבע האלו, הגיבוי שלהם זה ארבע האלו, ויוצא לנו מצב מוזר, שלפי הראש יוצא, שאפילו אם יישארו לי רק ארבע חוטים בציצית, הציצית הזאת קשרה. בתנאי שהקפדתי על ההפרדה בין ארבע לארבע, ואז אין לי שום בעיה. עכשיו בוא נקרא את הגמרא לפי הראש עוד פעם. לפני שנראה את רבנו טעם, אומר הראש, יש ציצית שפשוט עשו את החוטים יותר קצרים באזור, כאילו יותר חוט לצד מסוים. אם בצד השני אין 12 גודלים לכתחילה, הציצית הזאת לא טובה, צריך להתיר אותה. כמה זה 12 גודלים? הסברנו לפי החזוני זה 28-29 סנטימטר, ולפי רב חיים נאה זה 24 סנטימטר. בואו נראה עוד פעם את הגמרא עכשיו לפי דעת הראש. אומר הראש ככה, תחלת אינו מעכב את הלבן, הלבן אינו מעכב את התחלת. ואתה אומר, עליהם המתנים תדלוק ירבי. אז בואו נראה את רב. אמר רב, לא נצטרך אלא גרדומים. דאי יתגרום חלת וקאי לבן. ואי יתגרום לבן וקאי תחלת, לית למבה. דאמרי בני רב חייא, גרדומי תחלת כשרים. זאת אומרת שבעצם הגרדומי תחלת כשרים, מה שהוא מסביר, הכוונה היא פה שכל הציצית נחתכה, אם כל הציצית נחתכה, זה נקרא גרדומים, תחלת זה כל הציצית, אז אם יש בזה כדי לעונבם, כשר. אבל אומר, אם נפסק חוט מעיקרו, אם החוט נפסק מעיקרו, פסול. זה דעת הראש. בוא נראה עכשיו את דעת התוספות. ואומר רבנו טעם, דעכשיו שנותנים ארבע חוטים, שניים משום לבן ושניים משום תחלת, וזה שיטת, דרך אגב, זה שיטת רבנו טעם לגבי תחלת, שאנחנו מדבר על תחלת, תזכרו, יש כמה שיטות לגבי חוט התחלת. השיטה הכי מחמירה זה שיש שני חוטים לבן ושני חוטים שלמים של תחלת. ככה מסביר רבנו טעם. אז אומר, עובר רבנו טעם, דעכשיו שנותנים ארבע חוטים, שניים משום לבן ושניים משום תחלת, וכופלם לשמונה, צריך להיזהר. דאם נפסקו שלושה מן החוטים, שמה הם משלושה חוטים, ונמצא שלא נשארו שני חוטים שלמים לעולם. צריך שישתארו שני חוטים שלמים מכל צד, בכל כנף וכנף, שיהיה בהם 12 אצבעות, ודי בכך, אף על פי שבשעת עשייה הוסיף באורכה. מה הכוונה אומר רבנו טעם ככה? אני חייב שאו התחלת או הלבן יהיו שלמים.
יהיו שלמים. התכלת יכול להיקרא, או הלבן יכול להיקרא, אבל זה מה שכתוב, שהתכלת לא מעכב את הלבן, והלבן לא מעכב את התכלת. אבל לא יכול להיות שגם התכלת וגם הלבן נקראו. ולכן, אלא אם כן הם נקראו פחות משיעור של כדי עניבה. עד כדי עניבה זה לא בעיה. אבל, לא, אבל הוא אומר, לא, אם נחתכו, יש לי מצב, לפי רבנו תם, שאם כל החוטים נחתכו כדי עניבה, זה פסול. הוא אומר, לכתחילה צריך או התחלת או הלבן יישארו שיעורים של 12 גודלים. ולכן הוא אומר ככה, לפי רבנו תם, אם נחתך לי חוט אחד, זה בדי קשר. נחתכו לי שני חוטים, מה אתם אומרים? לא הקפדתי. לא חילקתי 4 ו-4. מה? לפי רבנו תם זה קשר. למה? מה יכול להיות שנחתכו לי שתי חוטים? או שזה אותו חוט, ואז נשארו לי 3 חוטים שלמים, וזה אמרנו, התחלת לא מעכבת הלבן, צריך שאחד, צריך שאו התחלת או הלבן יהיו שלמים, נכון? או שזה בכלל שני חוטים, נכון? אם זה שני חוטים, אז מה? אז זה קשה לכל השיטות, נכון? יפה. מה הדין אם נחתכו לי 3 חוטים, אפילו בצד אחד? נגיד הקפדתי... תלוי באיזה צבע. אם זה 2 תחלת... לא, נגיד, אם נחתכו לי 3 חוטים, מה יכול לקרות? 3 חוטים נחתכו, מה יכול לקרות? אם זה בצד אחד, אין שום בעיה. למה אין שום בעיה? לא, אבל רבנו תם אומר שצריך שחוטי התחלת, שמין אחד, או התחלת או הלבן, יישארו שלמים לגמרי. אז אם חילקתי והפרדתי בין, ואני יודע פה שזה 4 אלו, זה לא, המשך שלהם זה 4 אלו, אז יוצא לי פה מצב שנחתכו לי 3 חוטים, אז מה קרה? אז לא, אז שתי לבן וגם אחד מהתחלת, זה נפסל. אתם מבינים? לפי רבנו תם, עוד פעם, לפי רבנו תם צריך שאו הלבן או התחלת יישארו שלמים לגמרי. משלמים לגמרי, הכוונה היא שבשני הצדדים שלהם יש חוט 12 גודלים. אז אם נחתכו לי, אם הקפדתי לחלק 4 ו-4, ונחתכו לי 3 חוטים מצד אחד, אז לפי הראש ראינו מקודם, זה כשר. אבל לפי רבנו תם, אחד מהם חייב להיות כבר של המין השני, נכון? ואז מה הדין? זה פסול. הבנתם? אתם מבינים? זאת אומרת, יש קולה לשיטת הראש, ויש קולה לשיטת רבנו תם. הקולה לשיטת הראש, זה שאם הקפדתי 4 על 4, אז אפילו שנחתכו לי כל ה-4, זה כשר. אבל לפי רבנו תם, הקולה לפי רבנו תם, שאם לא הקפדתי, ונחתכו לי 2, זה גם כן ודאי כשר. מובן? והכל בעצם מסתמך על הסבר הגמרא שאנחנו ראינו פה, על למה הכוונה. תראו, הבית יוסף מסביק, הבית יוסף מסביק. דברי רבנו תם, דלדידי לא מכשירים אלא כשהשתיירו שני חוטים שלמים. דהיינו, 4 ראשים, שכל אחד מהראשים ארוך 12 אצבעות. אז מכשירים כשנפסקו שני חוטים אחרים. אם נשתייר בהם כדי עניבה, דבני רבי חייא לא מכשיר אלא באיגדרום תכלת. נשתיירו שני חוטי לבן שלמים, או איפכה. אבל אם נפסקו 3 חוטים, אף על פי שנשתייר בהם כדי עניבה פסולים, כלומר, לפי רבנו תם, אפילו אם כל החוטים נחתכו ונשאר לי חוטים קטנים של כדי עניבה, זה פסול. הבנו? אז תסתכלו איך פוסקים עכשיו להלכה, וזה השולחן ערוך, תסתכלו איך הוא פוסק. כן, סימן י"ב. סימן י"ב, סעיף א'. אם נפסקו כל חוטי הכנף ונשתייר בהם כדי עניבת כל החוטים הפסוקים ביחד, כשר. אז כמו מי הוא פוסק כבר? הראש. ואילו נשתייר כדי עניבה, אפילו בחוט אחד שנפסק כולו, פסול. כמו מי זה? הראש. שלפי רבינו תם, הרי חוט אחד שנפסק כולו זה לא פסול. היגח, כיוון שכל אחד כפול לשניים, אם נפסקו שני ראשים, פסול. שמא נפסק חוט אחד. ולפי מה שאנו נוהגים לדקדק בית עשיית הציצית לתת סימן ב4 ראשים, בעניין שלעולם ה4 ראשים הם מצד אחד של קשר, ו4 ראשים מצד אחר, אם נפסקו שני הראשים מצד אחד, כשר. בוודאי שני חוטים הם. והרי נשתייר מכל אחד, הראש השני, שהוא יותר מכדי עניבה. ולרבנו תם לא מכשירים, אלא בנשתיירו שני חוטים שלמים. דהיינו 4 ראשים, שכל אחד מהראשים ארוך י"ב גודלים, אז מכשירים כשנפסקו השני חוטים האחרים, אם נשתייר בהם כדי עניבה.
אבל אם נפסקו שלושה חוטים, אף על פי שנשתאר בין כדי עניבה, פסולים. ומפני כך שניתחו שלושה ראשים, אם לא דקדק בעת עשיית הציצית שיהיו ניכרים, הארבע ראשים שמצד אחד של קשר, חשין אנשם הכל ראש הוא בחוט אחר, ונמצא שאין כאן אלא חוט אחד שלם. אם כך מספיקה, פסול. אבל אם לא נחתכו אלא שני ראשים, מכשירינן בכדי עניבה. והלכה כסברה ראשונה. ואומרו, איך עד אפשר? טוב לחוש לסברת רבנו תם. בסדר, אז אתם רואים שלמעשה הוא פוסק פה כשיטת רבנו תם, גרוש, סליחה. אבל אומר, איך עד אפשר? אז צריך לנהוג כמו רבנו תם. מה זה איך עד אפשר? אם אתה נמצא במקום יישוב ויש לך ציצית אחרת, או יש לך, אתה יכול לקנות פתילים אחרים, אז ודאי ודאי שאתה צריך לחשוש גם לשיטת רבנו תם. זאת אומרת שנחתכו לך, שאם נחתך לך שלושה חוטים מצד אחד, לא ללבוש את הטלית הזאת. יותר מזה, אם כל החוטים נחתכו, החוטים הם קצרים והם פחות מי"ב גודלים, אם החוטים עכשיו פחות מי"ב גודלים, תמדדו את זה מדי פעם, וזה קורה אחרי הרבה כביסות, אז לפי רבנו תם, הציצית הזאת פסולה. וכדאי לחפש פתילים ולקנות ולעשות את הציצית כמו שצריך. ולכן לא כדאי שמכינים את הציצית לעשות את הציצית רק 12 גודלים. כי אם אני עושה אותה בדיוק 12 גודלים, אז יוצא מצב שמהר מאוד, אפילו חלק מהחוט נקרע, אז זה כבר נפסל לפי... אם זה, אם, אפילו חלק מהחוטים, לא חוט אחד, חלק מהחוטים נפסקים. אז... אם זה נחשב חוט, החלק הזה, אם יש שזירה או טביעה, זה נקרא, מה שנפתח לך מלמטה, זה נקרא השזירה, שוזרים כמה חוטים. כן, זאת אומרת, אבל זה נחשב חוט או שאם זה פחות... לא, אם החלק, חוט אחד קטן שכזה נחתך, לא, זה שום דבר. הוא אומר פה שנוהגים לעשות קשר בקצה, יש כאלה שלא עושים, לא עושים קשר, כי יש כאלה שמקפידים לא להוסיף קשרים על מניין הקשרים שיש בציצית, אז אפשר לדאוג שהסירה לא נפתחת על ידי, תטבול את זה בטיפת דבק. תטבול את זה, יש דבק שאתה, דבק פלסטיק אפילו, תטבול את זה, יש דבק מיוחד אפילו שמוכרים בחנויות תשמישי קדושה, עושים איזה סטארט-אפ, דבק לחוטי הציצית. אתה תובל את זה ואתה מתפלל טוב ותקווה שזה לא ייפתח. ואם זה נפתח, כנראה זה לא בגלל הדבק, זה לא התפילה שלך. אז בכל מקרה, זה ההבדל בין רבנו תם לבין הראש. אז אף על פי ש... עכשיו תסתכלו פה, יש פה שאלה מעניינת, בסעיף קטן ז' במשנה ברורה. השאלה הזאת, אני יכול להגיד לכם, אגלה לכם סוד, אני עשיתי את השאלה הזאת בציצית הזאת. אתם רואים פה את הבליטה הקטנה הזאת? את הבליטה הזאת? נגיד לכם מה קרה. עבדכם הנאמן, היום בבוקר התיישבתי על כיסא ואחד החוטים היו, ישנתי עליו, שקמתי, נקרע החוט, נשאר ממנו קצת. זאת אומרת שנשארו פה שבע חוטים, חוט אחד קרוע, נשאר קצת. ואיפה החצי שלו? אצלי ביד. אז מה עשיתי? הייתי יכול ללכת עם זה? מה? אם יש בור ב... 4 סנטימטר. טוב, סליחה, בעצם אין בעיה, אין שום בעיה. אין שום בעיה, חוט אחד. לפי כולם קשר למהדרין, נכון? יפה. אז מה עשיתי? פתחתי את הציצית, פתחתי את הקשר הזה, פתחתי. עד שהגעתי למצב שאני יכול לקשור. פתחתי עד לפה, עד החיבור הראשון. קשרתי, ועשיתי עוד פעם את הליפופים. מה אתם אומרים? בסדר או לא בסדר? אם הרב עשה סימן שבסדר. אז ידעתי שתגיד את זה, אוי אבוי אם לא היית אומר את זה, אבל מה אתם אומרים לפי מה שלמדנו? יש בעיה עם זה? עכשיו למה בעצם עשיתי את זה? למה בעצם לא זרקתי את החוט וגמרנו? יש מצב שאם יקרה לך עוד קצת אחד של החוט, עכשיו, מה קורה עכשיו? כל עוד שזה ככה זה לא בעיה. עכשיו, מה יקרה אם אני עוד פעם אעשה את השטות הזאת, עוד פעם יישב על הציצית ויקרה לי חוט אחר? יכול להיות שזה הצד השני שלו. מה? יכול להיות שזה הצד השני שלו, ואז לפי רבנו תם, זה פסול, נכון? אז השאלה היא, בגלל שתיקנתי את זה עכשיו, אז השאלה היא, זה מתוקן עכשיו, זה לא תעשה ולא מן העשוי, כי הציצית עדיין כשרה, נכון? השאלה היא עכשיו, אם יקרה לי עוד חוט, האם זה כשר או לא כשר? אתם מבינים את השאלה? אז תסתכלו במשנה ברורה בסעיף קטן זין. אומרים פה שאלה. שאלה, חוטי ציצית, זה לא מההתחלה, זה קצת כמה שורות אחר כך.
חוטי ציצית שנפסקו וחזר וקשרה. סימן י' ב', סעיף קטן ז'. כן, עוד פעם, חוטי ציצית שנפסקו וחזר וקשרה. אם מועיל מה שנעשו שלמים על ידי קשירה. זו השאלה. ומסקי האחרונים, זה דין האחי. אם התחילה קודם שעשה הציצית מהחוטים, נפסקו החוטים, וקשרם בקשר קיימה, ואחר כך עשה מהם ציצית, קשרה, קשר, דקשירה וחיבור גמור. כלומר, אם אדם לקח חוטים וקשר אותם עוד לפני שהוא עשה את הציצית, וכן לאחר שנעשה בהכשר, דהיינו, אם נפסק ראש אחד לאחר הטלת הציצית בבגד, ואף אינו נשתער בו כדי עניבה, מהני לקושרו עתה, ואף אם ייפסק אחר כך הראש השני מאותו חוט, יהיה כשר, כיוון שבעת הקשירה היה הציצית כשר. אבל אם נפצרו החוטים באופן שנפסלו על ידי זה, כגון שנפסקו שני ראשים, ולא נשתער כדי עניבה, או נפסק חוט אחד במקום הנקב, לא מהני מה שחזר אחר כך וקשר, וזה תעשה ולא מן העשוי. אז מה אומר משנה ברורה, מה שאני עשיתי? מה? זה בסדר, נכון? כי אמרתי לכם, נקרא חוט אחד, הציצית עדיין קשרה. קשרתי את זה, הקשר הוא חיבור של קיימה, ועכשיו אם יקשר, אם יחתך לי חוט אחר, אז מה? יהיה בסדר. זה לפי שיטת המשנה ברורה. הכל בסדר. החזוני שומר שלא כך. החזוני שומר שאם אחר כך, אם יקרה לי פה עוד חוט, שהוא בעצם ההמשך לחוט הזה, אז כמו שאמרנו שלפי רבנו טעם זה יכול להיות שזה אותו חוט ואז יהיה פסול, גם לפי הראש, לפי רבנו טעם זה תמיד יהיה כשר, יש בחוט אחד. לפי הראש אמרנו שאולי זה אותו חוט, אומר החזוני שזה שתיקנתי את החוט זה לא מועיל, וכאילו אז התברר שהחוט הזה בעצם נקרא, ואז אני בעצם הציצית הזאת נפסלת. אז זה החזוניש, צריך לדעת אותו גם, אבל לפחות באופן פשוט, המשנה ברורה אומר שהתיקון הזה מועיל, ולכן תיקנתי. ואני יודע שאם יקרה לי החוט, אז בסדר, אני ארצה לחשוש לחזוניש, אני אפתח את זה, אני אחליף את הציציות, אבל בינתיים אין ספק שזה תיקון טוב, ואם יקרה ואני לא יוכל להחליף את הציציות באף מקום, לפחות התיקון הזה לפי המשנה ברורה אין בו שוב בעיה. רב, למה פתחת הקשר בעצם? יכול להיות שגור מהסוף? לא הצלחתי, נשאר קצת. טכנית, לא הצלחתי. במצב שרבנו תם היום, שציצית כולה לבנה, זה כמו שאם, זה כמו הראש בערך. לא, כי שני חוטים הם כנגד התחלת, שני חוטים כנגד הלבן. טוב, שבוע הבא לא יש שיעור, אבל עוד שבוע נמשיך הלאה, ואנחנו נעסוק בגודל של בגד הציצית. נושא מאוד מעניין, כמה הבגד צריך להיות ארוך. אופי.